נתחי עוף בנוסח אסיאתי, מוקפצים עם צ'ילי, סילן, ירקות, תבלינים, בקלי קלות, ויש לכם מנה מאוד מהירה, טעימה וקלה להכנה, מתאימה לכל המשפחה. נסו ותהנו. יש לי כאן כקילו של רצועות עוף, אני פשוט חתכתי חזה כך לנתחים. אני שמה מעל פפריקה מתוקה ככפית. פלפל שחור, קורט, פפריקה חריפה, קורט, מי שרוצה שאין שום קטושה גם יכול כרגע לשים, מלח, אני אוסיף משהו כמו חצי כפית, בערך אולי טיפה יותר, בצלחת שנייה אני שמה בינתיים קמח חיטה לבן רגיל, פפריקה מתוקה כפית, אפשר פפריקה חריפה מי שרוצה, קצת חריפה, קצת לערבב. אם זה לא יספיק לכל הנתחים, אז תכינו עוד. בינתיים אני מחממת לי סיר. אני שמה פנימה שמן קנולה, משהו כמו שתי כפות. שמן זית ככף אחת. השמן כבר חם, אז מה שאני עושה כרגע זה לוקחת את המתחים שהכנתי, אני יוצאים מיד, אני אמשיך, מתחים שהכנתי קודם, לערבב את הכל עם התבלינים שלנו. עכשיו השמן שלנו חם, אז מה שעושים פשוט טובלים את הנתחים שלנו בקמח, מצפים אותו היטב, מורידים את עוטפי הקמח וכך לתוך הסיר לכמה דקות של טיגון, משהו כמו 3-4 דקות לא יותר. להוריד את עוטפי הקמח, אחרת זה פשוט ישרוף לכם את השמן. כך לתגן את כל הנתחים ולהוציא לתוך קערת הגשה, קערה, מה שיש לכם, תבנית, צלחת, ואחר כך אנחנו נמשיך. לאחר משהו כמו 2 דקות להפוך לצד השני. מה שמוכן, כן? ועוד איזה 2 דקות. ולאחר מכן להוציא לצלחת. לאחר טיגון כל הנתחים, צלחת מלאה של נתחים יפים. כך, אני מוסיפה קאפ של שמן קנולה. ועוד אני מוסיפה פשוט ירקות שחתכתי, שני בצלים גדולים שחתכתי כך לקוביות, גם באחת או פלפל אדום, אתם יכולים כמה צבעים, או אפילו שני פלפלים לרצועות. נתגן כ-5 דקות. עד שהכל מזיב ורך יותר.
לערבב מדי פעם, שהכל יקבל כך שריבה אחידה. וזהו, אנחנו בינתיים מתגנים. אפשר גם להוסיף עוד מעט, ככה בחצי טיגון, סומסום, כדי שזה כך יהיה לנו כמו קלוי. לאחר כ-5 דקות של טיגון, אני עכשיו אוסיף קצת סומסום, שקצת יתגן ביחד עם הבצל, כי הבצל עדיין, אני רוצה משהו כמו 2-3 דקות, לערבב, וכמובן להמשיך לערבב מדי פעם, ועוד איזה 2-3 דקות הבצל כבר, והפלפלים יהיו הרבה יותר רכים. לאחר כעוד 3 דקות בערך, אני מוסיפה סילן טבעי. כפית 2-3, אבל זאת כפיות קטנות, זה שווה משהו לערך של כף רגילה. אני עוד אוסיף פפריקה מתוקה בכפית, פפריקה חריפה כקורט. מי שרוצה שאין שום, זה הזמן להוסיף, אבל מכיוון שתמיד ברוטב צ'ילי יש שום, אז אין צורך לפי דעתי. פלפל שחור רגיל גרוס קורט, מלח כחצי כפית או לפי הטעם, אולי טיפה יותר. עכשיו אני מוסיפה רוטב צ'ילי מתוק, אתם יכולים חריף, מה שאתם רוצים. נראה לי שאני אוסיף משהו כמו 2 כפות, אפשר 3, אתם מוסיפים לפי הטעם, תתאמו ותראו אם צריך עוד, יותר, פחות, מה שבא לכם. אני מוסיפה גם מי ברז, אני לא צריכה את כל הכמות הזו, אלא משהו כמו חצי כוס מי ברז, או לפי הצורך, בכוס כזו. אני מביאה את הכל לידי רתיחה. משהו כמו דקה, ואז אני אוסיף את הנתחים של העוף שלנו. לאחר כדקה אני מוסיפה את הנתחים שהכנו. אני אוסיף קצת עירית קצוצה או בצל ירוק. זהו, לבשל כך כדקה וחצי שניים, כך שכל העוף יספוג את ה... רוטב שלנו, מדי פעם לערבב שזה לא יישרף בתחתית ולהגיש. נתחי עוף בנוסח אסיאתי מוקפצים עם צ'ילי, סילן, ירקות, תבלינים בקלי קלות, ויש לכם מנה מאוד מהירה, טעימה וקלה להכנה, מתאימה לכל המשפחה. נסו ותיהנו.